נתי, את יכולה לבוא לצלם? טוב, אז באמת ציפורניים הולכים על הצבע של השיער, אנחנו עושות. יואו, איזה מהמם. טוב, יאללה, בואי נתחיל. איזה בסה שאין לי ציפורניים ארוכות, כי זה היה נראה הרבה יותר יפה. כאילו בת קנבס יש לי. זה היה מספיק ארוכות. לא, הם לא. הן מאוד קצרות, לירון, בשביל הדברים שאני רוצה לעשות. היי בנות, אז אתן זוכרות את העבודה הזאת שעדי עשתה? אני העליתי את הסרטון הזה לערוץ, נדמה לי היה רשום שם שיעור שישי, ואני רוצה שתסתכלו על הצמיחה. שנייה עדי, סליחה רגע. אני רוצה שתסתכלו על הצמיחה. ככה אפשר להבין איך העבודה, שהלקוחה חוזרת והצמיחה שקופה. בואי תראי לי פה. רגע, הנה. סליחה שאני לא יודעת כל כך לצלם. תסתכלו את הצמיחה. הצמיחה צריכה להיות נמוכה ושקופה. עכשיו, כרגע אותי, בזמן הזה של השיעור, לא מעניין אותי מה הקילוף הזה, כי כרגע אני עובדת על עבודה. והדברים האלו יבואו לאחר מכן, אני לא מכניסה את הכל ביחד, ויש לנו גם זמן במסגרת הקורס. מה עוד שאני גם רואה שרק זאת כלופה, וכל השאר פחות או יותר בסדר. תראי לי רגע את היד השנייה את הלק. אפילו את ה... אז זהו, הנה, אני רואה בעצם רק שתי אלו. זאת היד הדומיננטית שלך? אם זאת את עובדת, אז זהו. אוקיי, בסדר, אבל לי חשוב העבודה, ואתן יכולות לראות את העבודה של עדי, כמה שהיא מדהימה. הלקוחה חזרה, אין שום התרוממויות, הכל במקום, שום דבר לא נשבר. ובוא נשאל את המודליסטית שלנו, את טטיאנה היפה, מה את חושבת? כי את כבר עשית ציפורניים, אצל בונות ציפורניים. ואני חושבת שזה עבודה מדהימה. קודם כל זה לא נשבר לשום אצבע. כן. דבר שני, זה לא התקלף בכלל, כאילו זה קצת, זה ממש לא נחשב. כן. והצמיחה היא כזאת באמת, כמו שאת אומרת, שקופה. נכון. הייתי הולכת עם זה עוד. נכון. אם לא הייתי מתקשרת, את אומרת, היית נשארת עוד שבוע. אבל זה כל העניין של לקוחות, לפעמים רואות עבודה טובה, ואומרות, יאללה, אנחנו נסחוב עוד שבוע, ופה הטעות שלהם בנות, ואתם חייבות להגיד את זה ללקוחה. לא למשוך מילוי, כי ברגע שהן מושכות מילוי, זה מתחיל כאן לקבל מרווח, וזה מתחיל להיות אפקט נדנדה. כל דבר שנתקלת כאן, ירים את החלק הזה, ואז אתם תחשבו שזה התרוממות, וגם הלקוחה תחשוב. אז תמיד תמיד להקפיד על מילוי בזמן. ועדי היפה שלנו, הנה היא. אז זהו, אז אנחנו נמשיך לעבוד. בינתיים מה שעדי עושה, היא משייפת את כל הציפורניים, מנקה אותם ומכינה למילוי. ותראו איזה יופי, כמה צריך ככה, ברגע שאין התרוממות, היא לא עובדת קשה. אין לה מה לשייף, ויז' אחד למעלה, פה, איפה שצמח, ובזה היא סיימה. היא מורידה את כל הלק, את כל הטופקוט, את הכל, וטיק טק היא מתחילה מילוי, ולכן, ברגע, מה אני תמיד אומרת? לשים חומר נכון. ברגע ששמים את החומר נכון, אין הרבה עבודה, אין מה לשייף. אז טוב, אנחנו ניתן לעדי קצת לעבוד, ואנחנו נחזור אליכם בהמשך. הוא אומר לי, את רוצה קפה? אמרתי לו, הוא אומר, צריך להגיד לו תודה. סיוון? כן. איך הוא מדבר בכלל? לא, היא גם לא תחכה שנה. לא, אני לא מחכה שנה. מה תשכח? אני לא רוצה לגעת בו. גם כאילו את יכולה נגדו להגיש תלונה בזה, אבל זה לא שובר את העצבים שלך, באמת. עדיף...
לטרוק את הדלת וגמר. עד הסוף, עד הסוף, ולהחליק, להחליק, להחליק, הכל להחליק, להחליק. תראי לי, תראי לי, מקדימה. כן, אוקיי. לא, את לא מצלם? אז עדי נכנסת כרגע עם ראש קטן, ומפרידה את האקריל מהאור. לא, אני עבדתי כמזכירה משפטית במשרד עורכי דין, אבל אפשר להגיד שהייתי עושה את הכל, הם רק היו חותמים. אבל את יודעת, בעשר שנים במשרד עורכי דין, לא תלמדי? אני יכולה להזכיר אותך? טוב, נפתר. הלוואי שהיה לי זמן, תאמיני לי, את לא מבינה כמה מבקשים ממני לפעמים. הלוואי שהיה לי זמן. כבר בשיופים אחרונים, כמו שאתן רואות. עדי מתחילה לחטב את הציפורן עם הפצירה האחרונה, לראות שהכל חלק, אין ערים, אין גבעות, אין בורות. קודם כל להוריד פה טיפה, פה, זה יותר מדי נפוח. ברגע שאת מורידה את 2 ו-3 למטה, אז 1 עולה יותר מדי למעלה כבר. לא עולה, הוא נשאר גבוה יותר מדי. עכשיו, אם זה גם נפוח, אז זה פתאום לא נראה יפה. יש לך ספק תורידי. גם? כן, יש לך ספק, כן.
אני חושבת שגם גם אז עדיין אז פשוט פשוט הורידי או טיפה לא פה בצד הזה נראה לי כן לא? בטוח? עדי סיימה את העבודה היא מנקה את הציפורניים ואיפה שצריך אפשר לחזור שוב כי לאחר שמורחים את הלק ג'ל אין דרך חזרה אז עדיף לראות אם הכל בסדר הכל תקין הכל חלק ורק אז להתחיל בכל התהליך של הלק ג'ל אני בדרך כלל לא אוהבת את ההתחלות שלי שיותר לשם, יותר לאור. נראה לי שיותר לאור, לא? טיפה, טיפה. תראה את הטון שלו, שיהיה הכל אותו דבר. לא כמו פרנץ' הפוך. נכון. לא בדיוק פרנץ'. זה פס וזה יפה הדין הזה. טופקוט לסיום, וסיימנו. מה, טניה? אני אומרת שהוא כל כך יפה, כל כך מרשים. יופי, זה מה שחשוב. בנות פה. שאת מרוצה. מאוד מאוד מאוד. מקצועיות, חמודות. אין. איזה חמודה. איזה מחמאות. יופי, טטיאנה, תודה רבה. תודה רבה לכם, שנייה. והנה את טטיאנה חזרה למילוי, אחרי שראיתן איך העבודה נעשתה. עדי הסירה לתלק ג'ל, ואתן יכולות לראות את הצמיחה של האקריל, וככה לקוחה אמורה לחזור, וברגע שהיא חוזרת ככה, אז כל תלמידה שלומדת יודעת שהלקוחה תמיד תחזור אליה, במקרה הזה זה מודליסטית, שלא משלמת כסף בכיתת לימוד, אבל תלמידה שמסיימת, והיא מסיימת בצורה הזאת, שאין שום התרוממות, אין שום כלום, אז יש לה מלא ביטחון לצאת ולעבוד בתחום. אני בכוונה מצלמת לכן אחרי הסרה של הלק ג'ל, איך הציפורניים נראות. ככה זה צריך להיראות. אז עכשיו כמובן שהיא תשים חומר, תעשה שיופים, והכל ממשיך כרגיל.